בסוג האחרון של אינטגרלים שאנחנו מתעסקים בו, האינטגרל הלא מסוים, בעצם השאלה האחרונה בדף 10, הוא אינטגרל של ביטוי אי-רציונל. תכלס, פונקציה עם שורשים. עכשיו אפשר לדבר על המון על סוגים כאלה, אנחנו מסתכלים רק על דברים מאוד ספציפיים, לא מסתבכים יותר מדי, אז אינטגרל של ביטוי אי-רציונלי, אני רושם את זה הכי פשוט שיש, משהו עם שורשים. למשל, בואו נתבונן בדוגמאות שיש פה בדף, הן כבר מסובכות מספיק, לא צריך לחפש במקומות אחרים. יש לנו אינטגרל x ועוד 1 חלקי שורש שלישי של 3x ועוד 1. יש לנו פה גם אינטגרל של שורש שישי x וחלקי 1 ועוד שורש שלישי x. אם אתם רוצים עוד דוגמה, אז יש פה את האינטגרל, בואו נחליט שעושים את 3 אלה. יש פה את האינטגרל של 1 חלקי. 1 חלקי, שורש שלישי של 2x ועוד 1 בריבוע, ועוד שורש של פחות שורש, כזה משנה בכל זאת, של 2x ועוד 1. מה אנחנו עושים? אז בכללי, איזשהו קווים, לא חיבורים, אבל כן בכל זאת מספיקים לדעתי, אם יש לנו שורש אחד, נציב את t להיות השורש הזה. למשל, בדוגמה הראשונה שלנו יש שורש אחד, האינטגרל שלנו הוא x ועוד 1 חלקי שורש שלישי 3x ועוד 1 dx, אז נציב t להיות שורש שלישי של 3x ועוד 1, או תכף אפשר לשאול את זה טיפה אחרת, t בשלישית שווה 3x ועוד 1. בסדר? אם יש לנו שני שורשים ובאופן כללי אפשר יותר מאחד, אם יש יותר משורש 1, אבל יש להם את אותו ביטוי בפנים, כמו שפה לשניהם יש x, למרות שאחד זה שישי ואחד זה שלישי, כמו לשניהם פה יש 2x ועוד 1, למרות שזה בכלל בחזקת 2 שלי, שזה בחזקת חצי, אז נציב את t להיות השורש הכי קטן שאפשר לבטא את השורשים באינטגרל שלנו, את השורשים שבאינטגרל באמצעותו. למה אני מתכוון? אז בואו נדגים את זה בדוגמה שלנו, אין יותר טוב מלראות דוגמה. אז בדוגמה השנייה שלנו יש לנו שורש שישי של x, נכון? ואפשר את שורש שלישי לבטא באמצעות שורש שישי, נכון? שורש שלישי זה שורש שישי בריבוע. אי לכך ובהתאם, את שני השורשים שלנו אפשר לבטא באמצעות שורש שישי. זה שורש שישי, וזה שורש שישי בריבוע. אפשר לרשום שהאינטגרל שלנו בעצם שווה לאינטגרל, פשוט רושם מקום שורש שלישי, שורש שישי בריבוע. ואם הצלחנו למצוא, מצאנו את השורש שבאמצעותו אפשר לבטא את שני השורשים שלנו, אז נציב t להיות שווה שורש שישי של x, או t בשישית שווה x, כל אחד שיחשוב על זה איך שבא. מה קורה בדוגמה השנייה שלנו? יש לנו שורש שלישי ושורש שני, גם את השורש השלישי וגם את השורש השני אפשר לבטא באמצעות שורש שישי, נכון? אבל אני ארשום אולי דוגמה אחרת, מבחינת הכל בכחול כי זה כאילו אינטואיציה, מה אני אמור לעשות? אז לוקח אותו מבנה אבל מחליף טיפת השורשים, יש לי שורש שישי ושורש רביעי. את שורש שישי ושורש רביעי אי אפשר לתאר עם שורש שישי, לפחות לא באופן יפה, נכון? אבל כן אפשר לתאר את שניהם באמצעות שורש 12. שורש רביעי זה שורש 12 בשלישית,
שורש שישי זה שורש 12 בריבוע, ולכן נציב פה t שווה שורש 12. או x שווה t בחזקה 12, איך שבא לכם לרשות. שימו לב שאמרתי פה הכי קטן. מה הכוונה? פה למשל יכולתי לבחור גם t שווה שורש 12. גם את שורש שישי, גם את שורש שלישי אפשר לבטא באמצעות שורש 12, אבל חבל על העבודה. עדיף לקחת כמה שיותר פשוט, כמה שיותר קטן, כדי שהאינטגרל אצלנו כמה שיותר פשוט. פה נגיד אי אפשר משהו קטן יותר מ-12 באמצעותו לתאר גם את 6 וגם את 4. אפשר לבחור פה t שווה 48, נכון? וזה 12, כאילו שורש 48 בחזקת 12, זה שורש 48 בחזקת 8. אבל לא צריך 48, אם אפשר להסתפק ב-12. אם רוצים לדבר יותר פורמלית, משהו שמאוד לא חשוב פה, אז בזמנו בבדידה 1, מי שלמד, כן, או מי שלומד, או מי שלמד, או מי שלמד בבדידה, או whatever, תורת מספרים, כל אחד כשהוא לומד את זה, המושג הרלוונטי פה הוא LCM, כפולה משותפת מינימלית. פה לקחתי את הכפולה המשותפת המינימלית של 3 ו-6, שזה 6, פה הכפולה המשותפת המינימלית של 4 ו-6 שזה 12, זה מאוד לא חשוב, ולכן לא צריך לדעת ולזכור את זה, אבל כן אינטואיטיבית, ועזרה שאני את זה בשחור, להבין מה אני אמור לעשות. לבד למצוא איזשהו שורש, שאפשר לבטא בצורתו את כל השורשים שמופיעים לי באינטגרל. אז בואו נחשב, בואו נעשה את התרגילים האלה, שלושה סעיפים, ובזה נסיים. אז תרגיל, חשבו את האינטגרלים הבאים, את זה נעשה את זה, ובואו נעשה טעו מהדף במקום זה, כי זה מאוד דומה תכלס לזה. זה טעו עם השני x ועוד 1, וקודם כל בואו נעשה את שני אלה. אז א', האינטגרל שלנו, x ועוד 1 חלקי השורש שלישי, 3x ועוד 1 dx. אז די אמרנו מה אנחנו הולכים לעשות, ועכשיו בואו נעשה את זה ונשתכנע שזה עובד. אנחנו מציבים את השורש הבודד שלנו להיות t, כלומר, אם אני רוצה לגזור, אז לפי חוקי חזקות כדאי לי לרשום את זה פחות ככה. אמרתי לכם שאני אוהב בתור חזקת שליש, ואז כשגוזרים יוצא לי פה שליש ושלוש נגזרת פנימית, ואני נשאר עם 3x ועוד 1 בחזקת מינוס 2 שליש. 3 ושליש מבטלים זה את זה, ואני יכול לרשום פה את העסק שלנו בתור 3x ועוד 1 בחזקת שליש, כל זה בחזקת מינוס 2. למה שאני ארצה לרשום את זה ככה? כי מה זה 3x ועוד 1 בחזקת שליש? זה לא פחות ולא יותר מ-t שלי. ולכן, אם אנחנו נכפיל את שני האגפים פה בריבוע, אנחנו נקבל ש-t בריבוע dt זה dx. עכשיו אני יודע מה להציב גם במקום dx. דרך אגב, נשים לב שכמו שכבר הערנו, אפשר לרשום את זה גם באופן הבא: t בשלישית שווה 3x ועוד 1, ואז כששמים dt ו-dx גוזרים את שני היצורים באופן מתאים. הסברנו את זה בסוף בסוף הסרטון על הצבא. מה קורה כשמצבים לא סתם t שווה ביטוי של x, אלא ביטוי של t שווה ביטוי של x? אמרנו שגוזרים את שניהם, גם אמרנו שלא חייבים לזכור את זה, ופה נגיד גם לא צריך את זה. אבל אם רוצים, אז אולי נראה קצת יותר פשוט. אני גוזר את שני הביטויים, אני גוזר ש-t בשלישית זה 3t בריבוע, אני גוזר 3x ועוד 1 זה 3, ואז אם מצמצמים פה ב-3 שני האגפים, מקבלים את אותו הדבר כמובן, ש-t בריבוע dt זה dx. שוב, כל אחד באמת איך שהוא אוהב, אבל את הסיפור הזה, גם אם אני לא רוצה למצוא את ה-dx באמצעותו, אני כן צריך כדי למצוא את x באמצעותו. נכון? הרי אין מה לעשות. אנחנו צריכים גם למצוא את x כדי שנוכל להציב, כדי שנוכל להציב באינטגרל. אז את השורש יש לי סבבה זה t, dx סבבה מצאתי. מה קורה עם x? צריך גם אותו, נכון? כל הביטויים של x צריכים להפוך ל-t, ורק x נשאר רק שם כפי אלף. אז מפה לשם, מכאן מה יש לי? נרשום, אני מעביר 1 מחלק ב-3, אז x זה t בשלישית פחות 1 חלקי 3, וסוף סוף נוכל להציב באינטגרל שלנו. ושנייה,
נשאיר אותו פה למטה, שנראה מה קורה איתו. זה. אז נרשום אותו שוב ונוכל למחוק אותו. אז האינטגרל x ועוד 1 חלקי שורש שלישי 3x ועוד 1 dx הופך להיות, לאט מזהירות, x אמרנו הופך להיות t בשלישית פחות 1 חלקי 3, 1 נשאר 1, מה אני אעשה איתו? למטה יש לי t, נכון? זה כל ההצבה שלי הייתה שהשורש הופך ל-t, dx הופך ל-t בריבוע dt. הייתם צריך כדי לרוץ את קשה בהצבה הזאת להבין מה זה ה-dx ולהבין מה זה x, ולאחר שעושים את זה הדברים באמת מסתדרים. שימו לב ש-t בריבוע ו-t מעט מצטמצמים, מאפשרים לנו להכפיל את כל אלה ב-t, ואז יש פה בעצם t ברביעית פחות t חלקי 3 ועוד t. זה האינטגרל שאנחנו יודעים לעשות, נכון? בואו גם את השליש הזה נוציא החוצה, נפרק את המוצאים לשניים או שלושה אינטגרלים. יש פה שליש האינטגרל של t ברביעית פחות שליש האינטגרל של t ועוד האינטגרל של t, בהנחה שאני לא טועה. אפשר גם כמובן לחבר את שני אלה, בסך הכל לקבל שני שליש האינטגרל של t עם כל אחד באמת איך שבא לו. בואו נרשום את זה לאדימה. יש לנו כאן שני שליש כפול האינטגרל של t, האינטגרל של t ברביעית, t בחמישית חלקי 5, אז יש לנו כאן שליש כפול t בחמישית חלקי 5 פחות, אמרנו סך הכל ועוד שני שליש כפול האינטגרל של t, t בריבוע חלקי 2, ואחרי שמסדרים וחוזרים ל-x, יש לנו פה 1 חלקי 15 שורש שלישי של 3x ועוד 1, כל זה בחזקת 5, 2 ו-2 מתבטלים, משאירים לי שליש ועוד שליש שורש שלישי של 3x ועוד 1 בריבוע. לכל זה אנחנו גם מוסיפים c, כי למה לא? נכון, אם סיימנו אינטגרל אנחנו צריכים בסוף להוסיף c. שוב, תמיד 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 אפשר לגזור את הדברים ולוודא שמקבלים את מה שלנו בפנים. כל אחד אמרנו ועשת השיקולים שלו אם הוא רוצה להסתכן בזה או לא. אבל שוב, אם יש לי שורש בודד, והיה לי שוב, אין אינטגרל מסובכי באמת, יש שם בתוך השורש, בתוך השורש מלא קוסינוסים וסינוסים ואי בחזקת וזה, כמו שכבר אמרנו בעבר, יש אינטגרלים שגם אי אפשר לפתור גם מה שנמצא. יש לנו שורש, אולי איזה פולינום לידו כמו פה x ועוד 1, משהו סביר שנדע לתקוף. בואו נעשה על סעיף ב' את האינטגרל שהצגנו מקודם, שורש שלישי של x ושורש שלישי של x dx. אז גם פה תכלס אמרנו מה נעשה, אנחנו נציב את t להיות שורש שישי של x, ואם בא לכם ברישום הזה אז x זה בעצם t בשישית, נכון? ולכן מפה אמרנו אם בוא נשתמש בזה, אז יאללה נשתמש בזה, קל למצוא את dx, dx זה 6 t בחמישית dt. לכן למה הופך האינטגרל שלנו? אמר שורש שישי של x זה t, שורש שלישי של x זה שורש שישי של x בריבוע, כמו שכבר אמרנו מקודם, בואו נשום את זה שוב, ולכן זה t בריבוע. את כל זה אני צריך להכפיל ב 6t בחמישית dt. אני חושב שאני כמובן יכול להעיף החוצה אם אני רוצה, ויש לנו פה 6 האינטגרל t בשישית 1 ועוד t בריבוע dt. אם רוצים לחשב את האינטגרל הזה, אינטגרל של פונקציה רציונלית, ראיתם, העיר רציונלית הפכה לרציונלית, אין שורשים, רק פולינומים, אין צ'קים, רק בטים, ולכן אנחנו יכולים להשתמש במה שלמדנו לפונקציה רציונלית. אם ממש רוצים אפשר לעשות חילוק פולינומים, אם ממש רוצים אפשר לחפש מה בדיוק נוסיף ל-t בשישית כדי שהוא יצטמצם ויסתדר עם 1 ועוד t בריבוע. בואו נניח שאנחנו עושים חלוקת פולינומים, אז חילוק פולינומים, בואו נעשה את זה אולי בצבע אחר, לא נורא, טיפה מתזכר דברים שאנחנו כבר יודעים. בואו נעשה את זה בלוח הזה כבר, שיהיה מסודר, נראה את זה מול העיניים.
לא מול הבוטן. אז אני מחלק את שורש שישי, סליחה, את טי בשישית, מה יש לי קורא? שעה מאוחרת, ואחד ועוד טי בריבוע. אז זה טיפה לא חכם לרשום את זה ככה, כי מן הסתם יצא לנו משהו עם מעלה רביעית שם למעלה, אז בואו ניתן לטי בשישית את הכבוד הראוי לו, אני חושב לשאול אותו ככה פה באמצע, מסכן, הוא רוצה טי בשישית, חלק טוב בטי בריבוע ועוד אחד. אז אנחנו יודעים איך אנחנו עושים את זה, מחלקים חזקה גבוהה וחזקה גבוהה, משאיר לנו טי ברביעית, מכפילים אחד בשני, יש לנו פה טי בשישית ועוד טי ברביעית, ומחסרים זה מזה. זה משאיר אותנו מינוס טי ברביעית, אני עושה פה עם צבע אחד ועושים את זה בצילומים קודמים. מינוס טי ברביעית חלקי טי בריבוע חזקה גבוהה חזקה גבוהה זה מינוס טי בריבוע, מכפיל בזה חזרה זה מינוס טי ברביעית מינוס טי בריבוע, מחסר אותם אחד מהשני, מינוס מינוס זה פלוס טי בריבוע, עושה את זה טיפה מהר, תעידו את הסרטון, תעבור על זה לאט לאט אם צריך. טי בריבוע חלקי טי בריבוע זה 1, מכפיל חזרה ב-1, יש לנו t בריבוע ועוד 1, מחסר ביניהם, זה משאיר לנו מינוס 1, ולכן, מה בעצם הפך האינטגרל של t בשישית חלקי t בריבוע ועוד 1, אז אחרי החלוקה יצא לנו t ברביעית פחות t בריבוע ועוד 1, מסכן מי נשאר כבר לא מתחלק, יש לו את המכנה, מינוס 1, אז אני רושם פה מינוס 1 חלקי 1 ועוד t בריבוע, כל זה dt, אבל זה אינטגרל שאנחנו יודעים לחשב. אז בואו רק נזכור ש-t היה שורש שישי של x לפני שנרשום אותו כמו שצריך. בואו נחזור גם אל הצבע השחור. t ברביעית הופך ל-t בחמישית חלקי 5, t בריבוע זה t בשלישית חלקי 3, 1 הופך ל-t, זה בכלל ארקטנגנס, נכון? 1 חלקי 1 ועוד t בריבוע זה ארקטנגנס t. בואו נחזור לזה משתנה המקורי שהיה שורש שישי, אז יש פה שורש שישי של x בחזקת 5 חלקי 5 פחות שורש שישי של x בחזקת 3 חלקי 3 ועוד שורש שישי של x פחות ארקטנגנס שורש שישי של x, ו... לכינוח, מוסיפים C. ברגע שסיימנו, לחשב את האינטגרל. אז לא פחות או יותר הסיטואציה שלנו. יש לנו שני שורשים, אנחנו מציבים T להיות, או שושב יותר, בכללי, T להיות הגורם שמצוותו אפשר לבטא את כולם, אם זה שורש שישי ושישי, אז מציבים שורש שישי, שמבטא את שניהם, כמו שהסברנו. דימה, כבר שם רק 4 תרגילים, בואו לא נעשה פה 3. אלא נשאיר לכם איזה שניים להשתובב עם עצמכם. זה הסיפור של אינטגרלים של פונקציות אירציונליות. ברוך השם, אחרי יזע, עמל, דמעות ודם, הצלחנו לסיים כמו שצריך. כמובן, לא נגענו בהכל, אם אפשר להרחיב עוד, מה שרלוונטי לנו, זה מספיק ודי ופותר. אינטגרלים לא מסוימים, יש לנו עכשיו הרבה שיטות, אז כבר התחלנו, כלי אינטגרציה בסיסיים. ואז היה ה-F של X ועוד B, והצבא. בחלקים, פונקציה רציונלית, שברים חלקיים, פירוק שברים חלקיים וחלוקת פולינומים, הצבה אוניברסלית, שלושה סוגים של טריג או חזקה אי-זוגית, זוגית ואי-רציונלי. כל הכבוד לנו.